איתו מקלחון. אם אתם מתקלחים והמים כל הזמן יוצאים החוצה, למרות שאתם נשבעים שסגרתם את הדלת, נשמע שאתם זקוקים לאיתו מקלחון. מה שאותם את המקלחון הוא הגומי בין הזכוכית לרצפה וסיליקון שנמצא בכל דפנות המקלחון. לרוע המזל, כל שנתיים עד 4 שנים, הגומי והסיליקון מתרופפים או מתמלאים בעובש, וזה אומר שהגיע הזמן להחליף אותם. יש שני סוגים של מקלחונים, מקלחון פתיחה ומקלחון הזזה. במקלחון פתיחה, אוטמים את הדלתות בעזרת גומיות. הגומיות נמצאות בתחתית הדלתות ובצדדים שבהם הדלתות נפגשות. לסגירת הדלתות יש גומיות מחוזקות עם מגנטים, וגם אותם אפשר להחליף. במקלחון הזזה, אוטמים את הדלתות בעזרת פסי סיליקון בתחתית הדלתות ובצדדים שבהם נפגשות זו עם זו. עכשיו, כשאתם יודעים מה צריך לאטום ולהחליף, אם אתם טובים עם הידיים, תוכלו לבצע את המשימה בעצמכם. השלב הראשון יהיה להסיר את הגומי והסיליקון הקודמים בעזרת סכין או חומר ייעודי. אחרי שהכל מוסר, חשוב לנקות טוב טוב את המקלחת, וחשוב גם לייבש אותה. אתם לא רוצים להניע חומר חדש על עובש או רטיבות. השלב הבא הוא ליישם סיליקון בכל הצדדים של המקלחת שנוגעים ברצפה או בקיר. לרוב, חומרים כאלו צריכים לפחות יום להתייבש, אז חשוב לוודא שאתם עוקבים אחרי הוראות המוצר. ועכשיו לגומי בתחתית המקלחון. תוכלו להזמין גומי מתאים למידות של המקלחת שלכם בחנויות טמבור או אינסטלציה, ולהשחיל אותו בעדינות בתחתית הדלת כשאתם בתוך המקלחון. שימו לב שהגומי נוגע ברצפה, אבל לא משאיר עליה סימנים כשאתם פותחים וסוגרים את הדלתות. לאחר שחיכיתם בסבלנות לייבוש של כל החומרים, המקלחת שלכם כמו חדשה והרצפה יבשה. סיימתם. אם ההסברים בסרטון נופלים על אוזניים אטומות, אולי כדאי שתעזרו באיש מקצוע. בקישור בסוף הסרטון תוכלו למצוא אנשי מקלחונים מומלצים לאיתום המקלחון. בהצלחה! באתר מדרג תמצאו מתקיני מקלחונים ואלפי בעלי מקצוע נוספים מדורגים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.